והנה אנו בפיקניק של משפחת נוביק, עם משפחת טנא, עם משפחת אלילה שנמצאת בסקורת. אמא! היי! אמא! זה וידאו, זה לא מצלמה. היי! מה שלומך? לא אוהבת את בילי. למה? ככה. למה את לא אוהבת? לא אוהבת. מה עשיתי? למה? ביי. היללי? כולם מעוברים פה. בואו נלך לתלם עוד אנשים. רותם! זה וידאו. היי! מה שלומך? טעים? כן, זה טוב. עוד? יעל. היי. היי. טעים? לי גם. יופי. רותם. טל! טל! אני רואה. הילה. זה וידאו. משהו, את השאריות האחרונות של הקולה? כן, מה שהיה. טוב. הנה הקרקס! הגיעה העירה. נחמד. טוב, אנחנו נעזוב אותך בינתיים. טלטלון! מה שלומך? מה אתה עושה? אכלת? היה טעים? חמוד. מה? לא. הדס? שקט. הדס? תביא. מה שלומך הדס? בסדר. טעים לך? כן. מה את אוכלת עכשיו? פסטה. רגע, הילה, את מסתירה לי. מה, אני נגלג? למה את מעתיקה ממני? למה? זה לא ביטה מעתיקה ממני. למה את מעתיקה? אני עשיתי את הרעיון. זאת דחיפה. חייבים לפרסם את זה בעיתון. הילה, תאמיני לי, דעתך לא מעניינת אותנו עכשיו. ביי. אני אוהבת אותו. מאיפה לי? נו, תביאי לי כוס המקלח. לא יודעת! בוא נשב קדימה בגוף. מה קדימה? קדימה, כמו שאמא ואבא ישבו. אולי, בהזדמנות. מה נשבו? כדורים. רגע, אל תצטרפו, לא רואים אתכם טוב. הדס עושים לך קרניים. הדס, יעשה לך ככה. איך רואים אותי? היי. ביי. תראה, אתם לא מעניין אותי יותר. וזה הסוף של מבדק החדשות שלנו בנוגע לפיקניק, הדס די. ביי. אתם יכולים לעלות